כנס בת ים לצדק חלוקתי הוא הכנס הראשון שמקיימת בת ים העוסק באי השוויון בין הרשויות בישראל. כשמדברים על צדק חלוקתי אנחנו חושבים באופן אוטומטי על דיור, שוויון הזדמנויות בחינוך, שכר, תחבורה, אבל על אחד מהגורמים המרכזיים לאי השוויון והפערים החברתיים בישראל לא מרבים לדבר, והכוונה היא לאי השוויון החלוקתי בחלוקת הקרקעות בין רשויות, הבעייתיות במבנה המוניציפלי בישראל ותקצובו, השימוש שנעשה במשאבי המדינה וחלוקתם בצורה בלתי שוויונית. מה שהחוקרים בתחום יודעים כבר שנים רבות לא זוכה להכרה בציבור הרחב ואינו מתורגם למדיניות כוללנית על ידי משרדי הממשלה וחברי הכנסת. העיר בת ים אשר חווה מהפכה חסרת תקדים בחינוך, בפיתוח עירוני, בתרבות, באיכות הסביבה, שמה לה למטרה להוביל את העירוניות בישראל ואת התהליכים הקשורים בעירוניות המיטיבה עם כלל האזרחים. העיר בת ים רואה בנושא הצדק החלוקתי אבן יסוד ביצירת עירוניות נכונה וביצירת חברת מופת בישראל. ראש העיר יוסי בחר החליט לייסד את כנס בת ים לצדק חלוקתי אשר מטרתו להעלות את הנושא לסדר היום ואולי לעורר גם את מקבלי ההחלטות. אני מתכבדת להזמין את יוסי בחר, ראש העיר בת ים, לפתוח את הכנס. בבקשה. אני שמח לארח אתכם בכנס בת ים לצדק חלוקתי שמתקיים לראשונה בעיר שלנו. אני מקווה שלא נצטרך עוד כנסים כאלה והכל יסתדר, אבל אנחנו נדבר על זה בהמשך. בת ים מובילה בחודשים האחרונים את המאבק לצדק חלוקתי, לחלוקה צודקת של משאבי המדינה בין הרשויות השונות, מתוך הבנה שמי שרוצה מדינה צודקת ושוויונית חייב לשים סוף לאפליה בין הרשויות. אני רוצה לספר לכם כמה עובדות על הפערים בישראל. התקציב לתושב לוד עומד על רבע מהתקציב של תושב תל אביב. תושב הרצליה זוכה לתקציב כפול מתושב אשקלון. את זה אתם חייבים לשמוע. בגבעתיים מקבלים התושבים, אתם יודעים פי כמה מתושב אופקים? פי 4.5. הרשימה עוד ארוכה, אני לא אעלה אתכם, אבל ברור שיש פה פערים עצומים ופער עצום באפליה שקשה לתקן ברגע. זו עבודה קשה מאוד. משמעות הפערים בתקציבים הללו היא איכות החיים והשירות שניתן לתושב. התקציבים שמניתי הם אלו שקובעים איך ייראה בית הספר שבו הילדים שלכם לומדים. האם בגן של הילדים שלכם תהיה סייעת שנייה? איך תיראה הגינה הציבורית ליד הבית שלכם, אם בכלל קיימת גינה ציבורית ליד הבית? כמה אירועי תרבות יהיו בעיר? איך תיראה המדרכה שבה אתם צועדים יום יום? הכביש שאתם נוסעים בו יום יום? כמה פעמים יאספו את ההשפעה ליד הבית? השירות שמקבל התושב הוא נגזרת של תקציבי הרשות. גם בתחום הזה, ובעיקר בתחום הזה לדעתי, סובלים אזרחי ישראל מפערים עצומים, מאי שוויון חמור שרק הולך ומעמיק. הניסיונות לאורך השנים לתקן את הפערים הללו נענים לרוב בוועדות, על גבי ועדות שהחלטותיהן בסופו של דבר נגברות תחת שרי הפנים השונים. לעתים רחוקות מבצעים איזשהו תיקון, איזשהו צדק דחוק בתיקון גבול קל, לא מעבר לזה. אף פעם לא לקחו את זה בצורה רצינית ובצורה לאומית. הגיע הזמן שאנו, ראשי הרשויות, השותפים לדעה שדרושה רפורמה משמעותית בשלטון המקומי, נשתף פעולה יחד כדי להגיע למצב שיהיה צדק חלוקתי לכל התושבים במדינת ישראל. הגיע הזמן שמדינת ישראל של 2015 תאמר עד כאן.
הגיע הזמן לתקן עיוותים היסטוריים, כמו שיש בבת ים למשל. לחלק את ההכנסות והמשאבים באופן שוויוני. לעשות צדק למען כל אזרחי מדינת ישראל. נכון? אני יודע שזה לא קל לגעת בכיסם של החזקים, של העשירים, אבל אין מה לעשות, זאת היא הדרך היחידה לכונן שוויון במדינת ישראל, וזו הדרך היחידה לחיות בטוב בכל מקום. אני רוצה לברך את כל באי הכנס, צריכים להגיע בהמשך היום עוד כמה חברי כנסת, נמצא כאן גם פרופסור רזין, מברך אותך. תודה לכולכם, וכולי תקווה שנביא שירות אזרחי שוויוני ואיכות לכל תושבי מדינת ישראל. יום מוצלח שיהיה לכולנו. אני, כפי שנאמר, איש האוניברסיטה העברית, בעוונותיי ב-30 השנים האחרונות אני משמש הרבה כיור של ועדות חקירה לשינויי גבולות מוניציפליים וחלוקת הכנסות בין רשויות מקומיות, וממש בעוונותיי הייתי גם יור ועדת הגבולות האחרונה שטיפלה בבת ים, ולא יכלה ולא המליצה לקבל את תביעת בת ים, בעיקר בהקשר של העברת אותו מתחם של יד מחלף הקוממיות, קריית הספורט, קריית מיכה, מחולון לבת ים, והמליצה למשרד הפנים לפנות למסלול של חלוקת הכנסות. בתור שכזה אני חייב להיות זהיר בדבריי, כך שאל תצפו להרצאה מאוד מאוד ערכית, אלא יותר לכמה דברים מניסיוני המקצועי. טוב, אז המושג הזה של הצדק חלוקתי פרץ לחיינו, מי שזוכר, בפסק דין הקרקעות של השופט תיאודור אור ב-2002, שביטל את ההחלטות של מינהל מקרקעי ישראל שאפשרו בין היתר לחוכרי קרקע חקלאית של המדינה, קיבוצים ומושבים, להרוויח מאפשרתה. פסק הדין הזה מדגים גם את המורכבות של החתירה אחרי צדק חלוקתי. היו לו תוצאות מצוינות בשמירה על השטחים הפתוחים, זה הצלחה כבירה לחברה להגנת הטבע שהייתה אחת האותרות. בנושא של הצדק חלוקתי, ההשפעות שלו, הייתי אומר, מורכבות יותר, שנויות יותר במחלוקת, כי יש לו גם איזושהי תרומה לעליית מחירי הדיור, לחסמים על בנייה של שטחים, גם שטחים שהתכנון מתיר לבנות עליהם. אי השוויון מלווה את ישראל, זה כולנו יודעים, מאז היווסדה, גם על רקע עדתי, דתי, עולים, ותיקים. ישראל אף פעם לא הייתה סקנדינביה, זה לא שפעם היינו בעולם שכולו טוב. בכל אופן, התפנית בעולם, בכל מה שנוגע לצמצום פערים וצדק חברתי, היא תוצאה של המשבר הגלובלי אחרי 1973. אותו משבר שהביא לכרסום במנגנונים של מדינת הרווחה, של בריאות, חינוך וסעד לכל, שפותחו בעשרות השנים שאחרי מלחמת העולם השנייה, לטובת השפעה גדלה של מה שאנחנו קוראים לזה אידיאולוגיות ניאו-ליברליות, תחרות, גמישות, ביזור, הפרטה, והגלובליזציה הכלכלית האיצה את התהליך. פה בארץ לא כותבים שום דבר על השביתה של הטייסים למשל בחברת נורוויג'יאן כבר שבוע וחצי, גם סקנדינביה היום היא כבר לא סקנדינביה. מצד אחד יש לנו שיח מתפתח של זכויות אדם, זכויות לנשים, למיעוטים, אפליה מתקנת, אבל מצד שני המציאות כלכלית ואידיאולוגית שמקטינה את המשקל של הצדק החברתי בסדר היום, ולישראל התפנית הזאת הגיע באמצע שנות ה-80. בשלטון המקומי בישראל, אם אפשר להעביר שקף, הפערים בחוסן התקציבי בין, לא צריך, הפערים בחוסן התקציבי בין רשויות מקומיות, שאותם הזכיר ראש העיר, נובעים במידה רבה מאי שוויון בפוטנציאל גביית הארנונה שלא למגורים. גביית הארנונה מעסקים וממתקנים גדולים, בין אם זה מחנות צבא, מתקנים של חברת חשמל, זה הכסף הגדול עבור הרשויות המקומיות. והבקשות של, כמה שרואים פה, הבקשות של רשויות מקומיות להפחית את תעריפי הארנונה
בשנת הבחירות שהייתה לנו, 2013, מעידות שכנראה יש מה לחלק. אותן רשויות מקומיות שלא אמנה בשמן, אחת מהן גובלת בבת ים, שביקשו להקטין את תעריפי ארנונה למגורים, יצביעו על ניהול תקין, חסכוני, והן כנראה צודקות, אבל מדובר כמעט תמיד ברשויות שהתברכו בתקבולי ארנונה גבוהים משימושים שאינם למגורים, מעסקים. ובגלל שזה המקור לאי השוויון, עולות כבר תביעות, וגם זה כבר עשרות שנים, לחלק את זה אחרת. והעיסוק בחלוקת הכנסות שמקורן, עוד שקף ועוד שקף, באותם ארנונות והיטלי השבחה על שימושי קרקע שלא למגורים, עלה על הפרק כבר ב-1985. מי שעוד זוכר, זה ארכיאולוגיה בשביל הילדים שיושבים כאן, כשהאינפלציה פה הייתה למעלה מ-400%, התוכנית הכלכלית להצלת המשק הקפיאה את המחירים, אבל שכחו להקפיא את הארנונה, והארנונה זינקה, ובעקבות זאת שהארנונה זינקה, משרד האוצר גם קיצץ את המענקים שהוא מעביר לרשויות המקומיות, ומאז בעצם הארנונה שלא למגורים הפכה מרכיב קריטי במימון הרשויות המקומיות. ולא מקרה שבדיוק אז החלו הקונפליקטים, הסכסוך הראשון, הקונפליקט הראשון בין דימונה לבין וירוחם לבין המועצות האזוריות סביב המתקנים הגדולים בנגב, מפעלי ים המלח, מפעלי הפוספטים, הקריה למחקר גרעיני שמשלמת הרבה כסף ארנונה, היה אז הקונפליקט בין קריית עקרון למועצה האזורית ברנר על הבילו סנטר, אולי מישהו מכיר, אנחנו לא כל כך רחוקים, גם התחיל אז. אז גם נחתמו הסכמים ראשונים ביוזמה מקומית, צפת, חצור וראש פינה, חתמו על הסכם על הקמת אזור תעשייה משותף, כשהם גם התחלקו מהארנונה, ואחרי זה הרבה הסכמים נוספים, הידוע ביותר שביניהם אותו הסכם שהוביל להקמתה של חברת יוד שינגת, שם נמצאים המפעלים של אינטל, שמחלק בית ניהול משותף ומחלקים את הרווחים בין עיריית קריית גת, המועצות האזוריות שמסביב. לא משנה שמאז הם רבים כל הזמן, אבל את הכסף, הכסף בסופו של דבר מתחלק. העיסוק הזה בצדק חלוקתי עולה מדרגה בעקבות הקיצוץ הגדול במענקים בשנת 2003, האינטיפאדה השנייה. האינטיפאדה השנייה הייתה גם חלון הזדמנויות, היה משבר, אפשר היה להעביר רפורמות. היה גם לא אכנס שוב להיסטוריה, הבחירות של 2003 היה הרכב קואליציוני שאפשר להעביר רפורמות. ולשר האוצר שלנו דאז, בנימין נתניהו, הייתה גישה ברורה. בירוקרטיות לא מתייעלות, הוא דיבר כמובן על השמן והרזה, למי שיודע למה אני מדבר, בירוקרטיות לא מתייעלות מרצונן החופשי. בירוקרטיות מתייעלות רק אם מריבים אותן. ובין היתר קיצוץ דרסטי במענקים שהאוצר, שמשרד הפנים מעביר לרשויות המקומיות החלשות. התוצאה דרך אגב, ברמה המקרו-כלכלית, הצלחה גדולה. שנת 2006, שלוש שנים אחרי זה, הרשויות המקומיות היו מאוזנות תקציבית כמו שלא היו מעולם, במקרו הצליח. אבל להצלחה הזאת היו מחירים, והמחירים האלה התבטאו בגידול גדול בפערים בין הרשויות המקומיות. החזקים ידעו להתאושש, והחלשים נותרו עם גרעונות כבדים, או שעובראו באמצעות קיצוצים ברמות שירותים, תוכניות הבראה, חשבים מלווים, ועדות קרואות, כשהאנרגיה של ראשי הרשויות החלשות קודם כל ממוקדות בהישרדות, באיך משלמים משכורת בסוף החודש על כל המשתמע. מה הפתרון למצב הזה? האוצר ניסה בזמנו לקדם פתרון, אמרנו קודם שהארנונה שמשלמים העסקים והמתקנים שלא למגורים, זה המקור, לא היחיד, אבל העיקרי לאי השוויון, ושיש בזה הרבה גם מזל. אז בואו נלאים את זה, בואו לפחות חלק מזה נלאים ונחלק את זה אחרת, לפי עקרונות של צדק חלוקתי. ריחפו רעיונות כאלה, בואו למשל נלאים 20% מזה, הייתה ועדה שהוקמה ודנה בעניין בראשותו של יעקב גדיש, ההמלצה הייתה שלילית. הסיבה היא שהייתה חשדנות גדולה כלפי משרד האוצר,
שבסוף הרשויות המקומיות לא ירוויחו מזה, כי מה יקרה? ילאימו חלק מההכנסות של הערים העשירות והמועצות האזוריות העשירות מארנונה שלא למגורים, אבל בסופו של דבר תהיה מלחמה, יהיה אירוע ביטחוני, יהיה משבר כלכלי, הכל בעצם יקוזז ממענקי האיזון שמשרד האוצר הפנים מעבירים לרשויות המקומיות, וסך הכל העוגה תקטן, והשלטון המקומי לא יצא מזה נזכר. במקום זה המליצו ללכת על חיזוק ההסכמים בדרג המקומי, וגם לטפל בחלוקה צודקת יותר של ארנונה שהמקור שלה במתקנים הלאומיים. הייתה גם הסדרה חוקית של העניין, בהתחלה בשנת 2000 ואחר כך בשנת 2006 עבר תיקון לחוק שמאפשר לשר הפנים מסמיך את שר הפנים באישור שר האוצר לחלק הכנסות מארנונה שלא למגורים בכפייה בין רשויות מקומיות סמוכות. אני מוכרח לומר שכמו שבמדינה שלנו הרבה פעמים, ההסדרה החוקית הזאת במקום לקדם היא בשנים הראשונות פשוט שיתקה. התיקון לחוק נוסח בצורה מסורבלת על ידי שומרי סף חשדניים, משפטנים שלא בוטחים בפוליטיקאים, היו גם לחצים פוליטיים לא פשוטים על הפוליטיקאים, ולמרות שנושא חלוקת ההכנסות והצדק החלוקתי בין הרשויות המקומיות הוא באג'נדה של משרד הפנים, לפחות מאז ימי השר מאיר שטרית והמנכ״ל שלו אריה בר, אז הוקמו הרבה ועדות ואני גם קיינתי בכמה מהם, אבל שר הפנים לא חתם על שום צו לחלוקת הכנסות עד 2013-14. עד שבשנת 2013-14, השר גדעון סער, אפשר לומר, שבר את הקרח. גולת הכותרת, אם אפשר להעביר למפה, הייתה חלוקת ההכנסות מהמתקנים הלאומיים בנגב, ממישור רותם, מבסיסי חיל האוויר, מעיר הבדים וכן הלאה וכן הלאה. זה שוב נושא שרבים עליו 30 שנה, מאז 1986. הקרדיט, וזה כבר הייתי אומר סיבוב רביעי, חמישי או שישי של הקונפליקט הזה, זה צריך נשימה ארוכה בדברים האלה. הקרדיט לשר עצמו, שלא נרתע מהחסמים הפוליטיים והבירוקרטיים, אבל גם ייתכן שהייתה פה הבשלה, ההשפעה המצטברת של המחאה החברתית, ההתגמשות של שומרי הסף המשפטיים, שבעבר שמו רגליים ופה שיתפו פעולה, שהתגייסו למימוש, גם אווירה ציבורית מתאימה שהקשתה על מי שהתנגד למהלך. עכשיו, אם ככה לסיים בכמה דברים, על החשיבות של הצדק החלוקתי לסגירת פערי שירותים בין ערים שאין להם לערים שיש להם, אני לא צריך להרחיב, ראש העיר בת ים כבר אמר על זה, דיבר בקיצור, אבל הדברים אני חושב היו ברורים. כן הייתי רוצה פה לומר, אם אפשר להעביר לשקף הבא, כמה דברים על המורכבות. מי שחושב שזה קל, שיש פה רק כמה אנשים רעים שמתגברים עליהם ופתרנו את כל הבעיות, הסיפורים הם לא כל כך פשוטים. יש אתגרי יישום מעבר לאתגר הפוליטי שאתה פה בעצם בא לקחת ממי שיש לו ולהעביר למי שאין לו. ומי שאין לו זה לא תמיד מישהו בא לעוצמה הפוליטית שהמערכת הפוליטית חפצה ביקרו. אז יש כל מיני חסמים, אני לא כזה מאוד, אני לא אכנס פה לדברים מקצועיים, הזכרתי כבר שיש חשש שתוספת ההכנסות, זה לא רק חשש, תוספת ההכנסות לרשויות החלושות תהיה מדומה, כי מענקי האיזון, המענקים שהם מקבלים יקוצצו במקביל. יש גם בהחלט חשש, אנחנו מדינה מאוד ריכוזית, אנחנו מדינה מאוד ריכוזית, השלטון המרכזי חזק, הרשויות המקומיות די חלשות, והשלטון המקומי החזק הזה, משרדי הממשלה לא מתפקדים היום מי יודע מה. רשויות מקומיות, כולל בת ים, ובוודאי הרבה מהרשויות במרחב תל אביב, וגם חלק מהפריפריה, מתפקדים הרבה יותר טוב ממשרדי ממשלה. ויש פה השלכות, פוגעים באוטונומיה, מייצרים אי ודאות, זה לא דברים כל כך פשוטים. אני כותב פה, השלטון המרכזי בארץ אינו נתפס, כנראה גם אינו מתפקד כמתווך הוגן. אנחנו לא בדיוק קנדה או גרמניה, ופה, איך נאמר, מי שמופקד על הנושא צריך להיות איש הגון. ברגע שאתה רואה שחלוקת ההכנסות הולכת על בסיס סקטוריאלי למי שמקורב לשר וכן הלאה, אנחנו בבעיה, וצריך לזכור, זה לא פשוט,
פה נאמר דווקא על בת ים, אלא על רשויות הרבה יותר חלשות מבת ים, שמשאבים נוספים לרשויות חלשות מבחינה ניהולית צריכים להתבטא גם ביכולות ניהול משופרות, כי אחרת מי שמקבל יותר כסף אבל לא מתנהל כמו שצריך, בסופו של דבר קורא לעצמו בור, וכשהכסף בא מרשות אחרת אז יהיו חמים על זה עוד יותר. אז לשקף האחרון, אני אישית בעד חקיקה מאפשרת, אני מאוד בעד מושג באנגלית, הקנדים, שהם אנשים יותר מתונים ורקים מאיתנו, הם קוראים לזה gentle imposition, כפייה אבל ככה בעדינות, שנדמה לך שאתה מסכים, לא כפייה עם גרזן, כשמדובר על חלוקת הכנסות, לתת לצדדים להידבר, לא צריך לקבל בהכרח מה שהם מסכמים, יש צדדים, רשויות מקומיות, שמגיעים לסיכומים, שמדירים צד שלישי, או שהם פשוט לא חוקיים ולא הגיוניים, אבל צריך להקשיב, צריך להיות הגון, צריך להתקדם להט בזהירות, להיזהר לא להרוס. אם אומר משהו על ועדה שעמדתי בראשה, המועצה האזורית רמת נגב, שתיאלץ כנראה לוותר על חלק מהכנסותיה עבור ירוחם, מצפה רמון, ערבה תיכונה וכמה רשויות בדואיות, הם לא אהבו את ההמלצות של הוועדה שעמדתי בראשה, כי אנחנו כפינו עליהם מעל ומעבר למה שהם היו מוכנים לוותר בהסכמים שהם הגיעו עם ירוחם ומצפה רמון. ועדיין אנחנו היינו, הקשבנו, היינו מאוד זהירים, גם אחרי החלוקה רמת נגב עדיין תישאר הרשות העמידה ביותר במרחב. ודבר אחרון, גם בלי פנטזיות מוגזמות, ברגע שמחלקים, אפילו אם יש רשות שהיא עשירה מאוד, הכסף מתחלק, לא לצפות שפתאום יתגלגלו כאן עשרות מיליונים על הרצפה, אבל תאמינו לי, גם בתור מי שמנהל מסגרת קטנה באוניברסיטה העברית, אתה בדרך כלל חנוק, יש לך תקציב שבקוסי מכסה את השוטף, העוד כמה מיליונים שנוספים, יש להם משמעות גדולה אם מנצלים אותם בצורה חכמה וכמו שצריך.